אני הורדתי 25 פאונד, לא התקמתי, רק התמתחתי, והחומרים של זהבה פשוט מושלמים. לפני כן הייתי מוזרקת, בוטוס, כל מה שאתם רוצים. היום אני לא נוגעת בשום מזרק. החומרים שלה, היה לי צוואר של אישה בת 80, היום יש לי צוואר של בחורה בת 20. מושלמת. כל מה שהיא אומרת לכם, הכי מושלם בעולם.